אקולייף צרכנות. ועכשיו אנחנו אומרים שלום לדפנה הראל כפיר, עורכת מדור הצרכנות בגלובס. צהריים טובים. אהלן, מה העניינים? בסדר, מה שלומך? מצוין, כל בסדר. איך היו החגים? נהדרים, אני חותמת על זה כל השנה. כמו כולם, ואיך הייתה החזרה לשגרה? פחות, פחות. מתמודדים, מתוששים. בסדר, אני אומרת צריך לעשות סטארט-אפ השבוע הראשון שאחרי החגים, חזרה איזי. כל יום לעלות עוד שעה. לא להתחיל ישר. חזרה מדורגת, לגמרי. כן. אז בואי נדבר קצת על צרכנות. מדי שבוע את מביאה לנו את כל החדשות והחידושים מעולם הצרכנות הירוקה. היום אנחנו חוזרים גם לשגרת הלימודים, לא רק לשגרת העבודה, וזה עם מארז סרטים בנושאי סביבה שהוציאה עמותת אקולנוע. נכון, אז באמת אנחנו יודעים שדרך הגיל הרך וקצת יותר מזה, גם תמידים קצת יותר מבוגרים, הרבה יותר קל להנחיל ערכים באמת של הגנת הסביבה, אהבת הסביבה, והמארז הזה שאנחנו מדברים עליו הוא מארז סרטים שמיועד לתלמידי חטיבות ביניים ותיכון, והמטרה היא באמת באמצעות סרטים לחבר אותם ולתת להם להבין בצורה הרבה יותר חווייתית כל מיני דברים שקשורים בסביבה, כל מיני בעיות שקשורות בסביבה ואיך פותרים אותם. המערז עוסק בנושאים שאנחנו מדברים עליהם, אגב כאן הרבה פעמים, אבל נחמד לדעת שגם מרכזים אותם בסרט. פלסטיק ופסולת, אנרגיה מתחדשת, תרבות הצריכה ושינוי האקלים, מים ואוקיינוסים. מדובר בחמישה מערכי שיעור, כל מערך שיעור כזה מבוסס על סרט של כ-35 דקות, אחריו אפשר באמת גם לאבד את הטקסטים האלה, את הסרטים שהם רואים עם הילדים. ומדובר בסכום נאה אבל סביר בשביל משהו שבאמת מיועד לחינוך של כמה חודשים, אולי אפילו 500 שקל למארז, זה המחיר. 500 שקל למארז, 550 למארז של כל הסרטים ביחד. נכון, אבל שוב, אנחנו כוללים, זה כולל 5 סרטים, וגם זה כולל אגב דיסקון קי, שיש בו עוד 21 סרטים קצרים בנושא סביבה. מי שירכוש 3 מארזים ומעלה יקבל גם הנחה של 15%. אפשר להזמין את זה בכתובת ecocinema.sales@gmail.com. אני נכנסתי ככה, יצאתי לטריילר, ובאמת זה נראה מאוד מעניין, דרך מצוינת להנחיל את התחומים האלה לתלמידים, נראה לי אחלה דבר. אולי זה מיועד למורים שהם קצת יותר עם ראש פתוח, מקווה שיש הרבה כאלה במערכת שירצו לעשות את זה. אני באמת מקווה, כי זה נשמע דרך נהדרת להעביר את הנושאים האלה, וגם את יודעת, סרטון של 35 דקות זה לא כזה מעיק, אז נכון, עוד אפשר זהו, להישאר בגדר המרוכזים. נכון, מי שירצה יוכל לחפש את הפרטים גם בעמוד הפייסבוק של אקו קולנוע, וגם באמת להיכנס לטריילר שמאפשר הסצה באמצעות יוטיוב, זה מאוד מעניין. אז גם באתר של אקו קולנוע אפשר למצוא את הסרטים, את הפרטים, כך אומר לי איתי, ומסרטים כן. אנחנו נדבר קצת על תכשירי הדברה אורגניים. נכון, אז תראי, אמנם הקיץ מתקרב לסיומו, למעשה זה הסתיים, אבל אני יכולה להגיד לך שאצלי בקינה הנמלים לא שמעו על זה. לא שמעו על זה? לא שמעו על זה. אני יכולה להגיד לך שאצלי בשכונה הצרצרים בדיוק עכשיו יצאו, זה לא יאומן, כמות הרעש שהצרצרים עושים בלילה, זו העונה שלהם עכשיו, כן. אני פעם מצאת את עצמי עם קרית על הראש בגלל צרצרים. זה בדיוק מה שקרה לי לפני כמה לילות. עד שנרדמתי, קרית הייתה על ראשי. כן, אז תשמעי, יש תכשירי הדברה שמיועדים, אנחנו מכירים המון על המדף, אבל יש כמה יעילים יותר ויעילים פחות. יש תכשיר אחד שנקרא אורנג' גארד, הוא תכשיר הדברה אורגני, שממש הסירו ממנו את סמל לגולגולת, ככה שהוא באמת נבדק וקיבל חותמת כשרות במרכאות, הוא מוכר כאורגני על ידי ארגון עומרי האמריקאי. ותכשיר הדברה שפועל בהתזה, מתיזים אותו, אני תזתי אותו על כמה נמלים מעצבנות במיוחד שלא הספיקו להסיק לי, וזה עובד יופי. אני יכולה לומר המדביר שלנו, של התוכנית, שאנחנו דיברנו איתו והתייעסנו איתו לגבי כמה ירוק התכשיר הזה, הוא באמת ירוק, אגב, אבל לאורך זמן הוא לא יעיל, זאת אומרת, הוא יעיל באופן די נקודתי. Okay. עדיין זה מאוד מאוד שימושי. איך זה עובד? זה מיוצר על ידי קליפות תפוזים. יש פטנט ייחודי שמפיק את החומר הזה מקליפות תפוזים, משאיר בבית, אגב, ריח ממש בסדר, ממש נעים, לא ריח של חומר הדברה כימי שאנחנו מכירים, אלא ריח הרבה יותר ידידותי. ואני חייבת להגיד שזה עבד לי יופי, באמת עבד יופי, לא זול, עולה נגיד בניצת הדובדבן 100 שקל, אבל הוא די חסכוני. לכמה זמן זה מספיק? ובעיניי מומלץ.
זה מספיק להרבה מאוד חודשים, אם את מן הסתם לא משתמשת בזה נונסטופ כל יום, כל היום. Mm-hmm. מספיק ללא מעט זמן, ודי חסכוני, שוב אני אומר את זה בהתזה, אז ככה שבאמת את רואה מיד את ממש מיד את ההשפעה על הנמלים, את יכולה, בגלל שזה בהתזה, ממש להציז את זה אל תוך הקן אפילו, וזה מאוד, מאוד ידידותי. בסדר. תרתי משמע. בסדר, אז ידידותי, אבל... זאת אומרת, טוב, אז תשתמשו בזה, זה הרבה יותר בריא בטוח מחומרי הדברה רגילים. דפנה הראל כפיר, שיהיה לנו חורף נטול מזיקים. וגם בקיץ הבא בבקשה. ופנייה נרגשת לצרצרים, תניחו לי בלילה. טוב, יקירה, תודה. ביי, להתראות. ביי.